חדש כולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי, וחג שמח לכולם. השבוע קיבלתי המון הודעות, למה עשיתי עוגת מדובי כזאת קשה ומסובכת, ויש לי כאן עוגבים שאוהבים את המתכונים הסופר מהירים. אז היום הכנתי לכם מתכון לעוגיות שושנים תפוחים. מתכון מהמם וקל שנראה וואו וטעים בטירוף. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים פשוט, תמשיכו לצפות. אז נתחיל בלחתוך תפוח לרבעים. ניקח כל רבע תפוח ונחתוך כמה שיותר דק. ככל שזה יהיה יותר דק, זה יתגלגל לנו יותר יפה. נעביר את התפוח לקערת מים ונוסיף מיץ לימון טרי. נכניס את הקערה למיקרו לשלוש דקות בדיוק, מה שיגרום לתפוחים שלנו להתרכך ולהתגלגל. נעבור לבצק, בקערה נשים 100 גרם חמאה רכה ונוסיף רבע כוס סוכר. נערבל מעט לאיחוד ונוסיף חלמון ורבע כוס סיידר תפוחים או מיץ תפוזים או מים, ונתחיל להוסיף את הקמח בהדרגה. אני מוסיפה כוס ושלושת רבעי קמח. נערבל את הבצק רק עד לאיחוד, זה המרקם. נעביר את הבצק למשטח מקומח ונרדד למלבן ארוך. אני משתמשת בגלגלת וחותכת לרצועות, אפשר כמובן גם עם סכין, ואת הרצועות לעוד רצועות קטנות יותר. ניקח כל רצועה, אני שמה ריבת חלב, אם אתם רוצים פרווה אתם יכולים לשים גם ממרח לוטוס. נסדר את התפוחים בצורה הזאת. נקפל את שולי הבצק ונגלגל. הכי פשוט בעולם, אמרתי לכם. וקבלו את הוורד המושלם הזה. נעביר את הוורד לתבנית קאפקייקס ונכניס לתנור שחומה מראש ל-175 מעלות כרבע שעה עד 20 דקות. נצנן את הוורדים שלנו ונבזוק מעל אבקת סוכר. וצדם! עוגיות שושנים תפוחים, תראו איזה מושלמות, קלות, טעימות, אין מושלמות לחג. חוסל, הכל חוסל. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה כינוח אתם מכינים לכבוד החג. תודה רבה שצפיתם, שיהיה לכם חג שמח ומתוק מתוק מתוק.